תל אביב, ערב טוב, קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, כמה כיף לראות אותך אורן, צדיק שלי, יוסף, אוריאל, ככה חבר'ה שאני ככה רגיל לראות אותם כמעט ביום יום. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות, אמן. קהל קדוש, קהל יקר, חודש אלול. חודש שבו אנחנו מתכוננים לעשרת ימי תשובה. חודש שבו בעשרת ימי תשובה יש לנו את הכתיבה, שזה בראש השנה, ואת החתימה, שזה ביום הכיפורים. בשעת הנעילה נועלים את הדין של האדם, סוגרים את הבסטה, כמו שאומרים, ושם חותמים אותך לחיים טובים בעזרת השם על כולנו, אמן. שאני אומר עשרת ימי תשובה, אני מתכוון לשם עשרת ימי תשובה. מה זה עשרת ימי תשובה? שבעשרה ימים האלה ביותר אתה יכול עוד לעשות תשובה שתשפיע על הגורל ועל הדין שלך ביום החתימה, יום הכיפורים. רבותיי, אני לא יודע ממכם כמה ראה איך בונים בית. בשלב הבנייה יש דבר שנקרא שלד. בשלד יש מה שנקרא בטון. בעניין של הבטון, בטון אתה עושה לו תפסנות, ברזלנות, ואז אתה מבטן, אתה יוצק. היציקה לוקח לה כמה שעות להתייבש. ברגע שהיא מתייבשת, נגמר הסיפור. אבל ברגע ששופכים מהמיקסר את הבטון, עדיין אפשר לשחק איתו. אפשר להחליק אותו, לשנות את הצורה שלו, אפשר לעשות הרבה דברים. למה? הוא עדיין נוזל. הוא עדיין בקטע שהוא דליל. אבל ברגע שהבטון מתייבש, הוא כבר מוצק, הוא כבר קשה, הוא כבר בלתי ניתן להפיכה. בשביל שלנות אותו צריך לשבור אותו. זה עשרת ימי תשובה. עשרת ימי תשובה זה שופכים את הבטון ביום ראש השנה. ביום הכיפורים הוא התייבש 100% עם מים, נפוח, חזק, נגמר הסיפור שלו. נגמר הסיפור שלו. אפשר יהיה לתקן, אבל זה להתחיל לשבור. לכן אנחנו פה מתמקדים היום בעניין התשובה. ואם יהיו שאלות בסוף, בסדר? חבר'ה, היום נלמד שישה דברים. אחד מהם כבר דיברתי על זה בעבר, אני אשתדל לקצר כדי להמשיך ולהגיע להמשך. היום נלמד על שישה דברים שיגרמו לנו לחזור בתשובה, או אנחנו נתפקח ונחזור בתשובה לפני שזה יגרום לנו. בסדר? האחד, זה מספר אורחות צדיקים, שער התשובה, פרק 26. שישה דברים יעוררו לב האדם לשוב. האחד, כאשר תמצאנה את האיש צרות, ישיב אל ליבו ויאמר, אין זה כי אם מחמת אבונותיו ודרכיו הרעים, וישוב אל השם וירחמהו, כמו שנאמר, ומצאו רעות רבות וצרות, ואמר ביום ההוא הלא על כי אין אלוהי בקרבי, מצאוני הרעות האלה. קהל קדוש תל אביב, אומר האורחות צדיקים, הסיבה האחת שתגרום לך לחזור בתשובה ולהתקרב, זה כאשר תמצאנה את האיש צרות. אדם אורן שפוקד אותו צרות, לא עלינו, לא עלינו. אוטומטית מה הוא מחפש? את הקדוש ברוך הוא. עכשיו תפסו אותך חס ושלום, חס ושלום, תפסו אותך על חם עושה עבירה. בכל עבירה. מה אוטומטית, לאן אתה רוצה להתקרב? לקדוש ברוך הוא. חס ושלום עכשיו, שמעת בשורה רעה. לא עלינו. פיתרו אותך מהעבודה, מישהו המשפחה, שמעת שהוא חלה. כל אחד והבשורה הרעה שהוא שומע ביום יום. מה עושה לנו כשאנחנו שומעים בשורה רעה? מה גורם לאדם לשוב ולחזור בתשובה? אומר אורחות צדיקים, כאשר תמצאנה את האיש צרות. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה, כשאני מביא לך צרות, אתה תתקרב אליי. תאונת דרכים, תתקרב אליי. חולה, תתחיל להתפלל אליי. כל צרה שתפקוד אותך, כל צרה שתיפול עליך, היא בעצם זאת שתקרב אותך. למה? כי זה טבע האדם. מתי האדם מתקרב? מתי שיש לו חוסר? פתאום חס ושלום גנבו לו את התיק. פתאום מה הוא מבקש? אבא תעזור לי, אבא תמצא לי, אבא נשבע לך, מקבל על עצמי קבלה, רק תמצא לי את התיק שנאבד לי.
אבא, איבדתי סכום. אבא, מישהו עקץ אותי. אבא, מישהו הלשין עליי. אבא, נשבע לך, אם אתה מוציא אותי עכשיו מזה, ואני עכשיו בחקירה, ואם אתה מוציא אותי מהחקירה, אבא, נשבע לך, אני חדש, דנדש בניילון, אני חוזר בתשובה, קבל עצמי תלית, ציצית, כזה, מה קרה? מה קרה, קושקוש? מה קרה שפתאום אתה מוכן להיות חסיד? אבא, אני שם כיפה על כל הראש, לא קטנה כזו, אני שם גדולה, נענך, נאמן, מאומן. אבא, אבא, מה קרה? אבא, אני שם תלית רק בשבת, מעכשיו קבל עצמי כל יום, גם נשאל עם תלית, באמא שלי, אבא, באמא, אבא. מה קרה? אומר אורחות צדיקים, זה הסיבה הראשונה, היא נקראת הסיבה האחד, שאתה תתקרב לקדוש ברוך הוא ותשיב את השם, ותשיב אותך להשם. מה? כאשר תמצא את האיש צרות. מצאו אותך צרות, אז אתה תתקרב אליי. קהל קדוש, אדם מבין שכנראה שיש אחד ויחיד שיכול לרחם עליו. יש אחד ויחיד שיכול להושיע אותו. יש אחד יחיד שיכול להוציא אותו מהצרה שאליה הוא נכנס או נקלע. כל בן אדם מבין את זה בשעת צרה. אבל בשעת צרה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני כל כך משתוקק שתבין סוף סוף ותחזור אליי, שכנראה שאתה לא מבין את זה שטוב לך ואני נותן לך. אלא אתה נזכר בי ומבין את זה בשעת צרה. לכן הבאתי לך את הצרה. חכם ימנע מלהגיע לצרה כדי להתקרב. אלא יתקרב עוד לפני שתגיע הצרה. כי מי שקרוב ומגיע אליו הצרה, כמעט לא מגיע הצרה. ושמגיע הצרה, הוא יודע שיש מי שיושיע אותו. הקדוש ברוך הוא. נכון, לכן כתוב. ומצאו הרעות רבות וצרות. ואמר ביום ההוא הלא על כי אין אלוהי בקרבי מצאוני הרעות האלה. כל אדם בר דעת מבין. כל אחד שיושב כאן מבין שהצרות שבאו אליי, זה כי אני התרחקתי מהשם יתברך. אני הלכתי ממנו רחוק. אני טעיתי. אני חטאתי, עביתי ופשעתי, אבא מעניש אותי. אבל זה לא עונש, הוא רוצה אותך קרוב, לכן הוא הביא את זה עליך. ממשיך אורחות צדיקים וכותב, והתשובה הזאת גם היא תתקבל לפני הקדוש ברוך הוא. לא כמנהג בשר ודם שיחטא איש לאיש, ובעת צרתו מתחרט ונכנע אליו מפני שהוא צריך לעזרתו, זאת החרטה היא גרועה בעיניו, כמו שאמר, יפתח, ומדוע באתם אליי אתה כאשר צר לכם? יש לך אחד שלא מדבר איתו כבר 3 שנים. 3 שנים אתה לא מדבר איתו. אין לך איתו מילה. אתה והוא ברוגז. הוא גם פגע בך. הוא גם לא בא להצטער לך שהוא פגע בך. אבל מה? יש לך עכשיו קשר טוב עם איזה אולם שרוצה לעשות חתונה שם. אתה ובעל האולם כמו אחים. הוא יודע שאם הוא יפנה אליך, בעל האולם יוריד לו מ-300 מנה ל-220. ואז הוא בא אליך ואומר לך, אח שלי, כן צדיק, מה? זוכר, אני ואתה 3 שנים כבר לא מדברים, עזוב אותך, בוא נעשה סולחה. נו, עזוב, בני אדם, כולם בסוף מתים. גדול השלום. אחרי דקה אומר לך, שומע לגבי האולם של חבר שלך, איזה חכם, אתה תאמין לי. תגיד לי עכשיו, מה, אתה סולח לו או לא? אתה שולח אותו לאלף הזזל, אה? למה? למה, אתה יודע, הוא בא לבקש סליחה? למה הוא מבקש סליחה? כי הוא רוצה ממך משהו. יש לו אינטרס. אז אתה בלב אומר, בגלל זה הוא מבקש סליחה, לא רוצה אותו. לך, לא מוכל לך. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא כמוך. גם אם תבוא אליי מאינטרס, אני מוכל לך. עיקר תבוא אליי. זה אומר אורחות צדיקים, כשיחטא איש לאיש ובעת צרתו מתחרט ונכנע אליו מפני שהוא צריך לעזרתו, זאת החרטה היא גרועה בעיניו. כמו שאמר יפתח, מדוע באתם אליי אתה כאשר צר לכם? זה בספר שופטים י' ז'. אבל מין חסדי האל יתברך שהוא מקבל תשובה מתוך צרה והוא מתרצה בה, שנאמר שוב הישראל עד השם אלוהיך, כי כשלת בעווניך, הוא כתיב, כי את אשר יאהב השם יוכיח. ההפך אומר השם, בני אדם רואים בך אינטרסנט. אני רואה בך חכם. למה? כי אתה מבין שאת הצרה הזאת אני הפלתי עליך. אתה מבין שהפלתי עליך רק כדי שתחזור. אז מאינטרס או לא מאינטרס צדיק שלי, הבאתי לך מכה כדי שתחזור אליי. כי רק מהמכות חוזרים כנראה. כנראה רק ככה אתה מבין. אז לפחות ככה אני מחזיר אותך, אז תחזור. זה אומר האורחות צדיקים, על העניין
של חזרה בתשובה מצער. ממשיך וכותב, ואם אין האדם עושה תשובה בעת צרתו, נפלה עליו צרה ולא חוזר בתשובה. קיבל מכה, יש איזה בשורה רעה. קרה משהו ולא חזר בתשובה. אומר, אני, מה הקשר תשובה? מה הקשר הקדוש ברוך הוא? אין קשר. לא קשר. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה איזה כמה אתה מטומטם. הבאתי לך צרה כדי שתחזור אליי, שתתעורר. ילד בבוקר שאתה מהיר אותו ולא קם, מה אתה לא נותן לו סתירות? הוא ממשיך לו לקום, אתה שופך על המים. הוא ממשיך לו לקום, אתה נוגח בו, קום. למה אתה עושה את זה? כדי שיתעורר. מה, אתה אבא מכה? לא, חס ושלום. פשוט הילד לא קם, אתה רוצה להעיר אותו, אתה רואה שאפילו לא נושם. אז אתה חובט בו בחזה וגם לוחץ לו על החזה חזק, גם נותן לו מכות חשמל. מה, אתה מתעלה? לא, אני רק רוצה שיתעורר. אומר הקדוש ברוך הוא, אני עושה לך את כל המכות שתתעורר. אתה לא מתעורר, אתה כנראה מת. אני רוצה שתחזור אליי. אומר השם, ואם חטא ומייסר אותו ואינו מקבל את מוסרו, אומר הקדוש ברוך הוא, עונשו כפול. העונש שלו כפול. עכשיו מלך מצא את האדון, את העובד שלו, מצא המלך את העובד שלו, ואמר לו, בוא הנה. מצאתי אותך גונב. מה יעשה הבחור שגנב אצל המלך? מה יעשה? יבקש סליחה? מה יעשה המלך? מלך נורמלי. אימך לא. לא? היית מוכר לו אם היו גונבים אותך? עכשיו בא לי בחור אחרי השיעור בכפר סבא, אמר לי, הבת זוג שלי, רציתי להתחתן איתה בגדבי. נחזור אליה? טוב. אם אין האדם עושה תשובה בעת צרתו, אז עונשו כפול כמו מלך בשר ודם. אם איש חטא לו ומייסר אותו ואינו עושה כמוסרו, יוסיף לאסרו ויכביד עליו. או לא. וכן מידת הקדוש ברוך הוא כדכתיב. ואם עד אלה לא תשמעו לי, ויוספתי ליסרה אתכם. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה כמה אתה טיפש. תראה כמה אתה טיפש. מקודם אמר פה הבחורצ'יק הזה, מלך שמוצא את העובד שלו גונב, הוא מוריד לו את הראש. למה נראו ויראו? אמרת, בסדר. אז בוא נגיד שאני קצת הקצנתי בשאלה, אבל המלך, שהעובד שלו איחר לו בשעה, יעניש אותו. בסדר? מקובל? בוא נניח שהוא איחר לו בשעה והוא העניש אותו. נתן לו עונש כבד. מה לדעתך אחרי עונש הכבד יקרה? הוא יאחר לו עוד פעם או לא יאחר לו עוד פעם? לא? איחר לו בשעה, קיבל עונש כבד. אני יודע, קיבל מכות, 40 מכות בגב. יום אחרי הוא יאחר לו עוד פעם בשעה? אם הוא מאחר, הוא מטומטם. למה? הוא יקבל כנראה עכשיו 80 מכות. הקדוש ברוך הוא אותו דבר. הקדוש ברוך הוא הביא לך עונש כדי שתפסיק לעשות שטויות. אם אתה לא מבין שהקדוש ברוך הוא הביא את זה כדי שתפסיק, ואתה ממשיך לעשות שטויות, מחר תקבל 80 מכות. אז אומר אורחות צדיקים, ואם אין האדם עושה תשובה בעצרתו, אז עונשו כפול. מה, אתה לא עושה תשובה, אתה לא משתנה. אתה ממשיך, אתה תקבל עונש כפול. כמו מלך בשר ודם, אם איש חטא לו, והוא מייסר אותו ואינו רוצה לקבל מוסרו, יוסיף ליסרו ויכביד או לא. וכן, מידת הקדוש ברוך הוא כדכתיב, ואם עד אלה לא תשמעו לי, אני מוסיף עליכם ליסרה אתכם, אני אוסיף ליסר אתכם, אני אסר אתכם פי שתיים. ואם לא יתבונן כשהרעות באות עליו מפני חטאיו, אלא יאמר מקראו, פנצ'ר בגלגל. יש מת השם, איזה איש אמונה אתה, כפיים. אבל זה קרה לך כי אתה עשתה איזה אבון. זה שאתה מקבל מת השם ואתה איש אמונה, אשריך צדיק שלי. אבל זה קרה לך כי אתה עשתה איזה אבון. אלא יאמר מקראו, בזה יש קצף גדול על האיש ההוא, שאינו מאמין שמחמת אבונותיו, באין לו יסורין. רבותיי, קיבלת יסורים? קיבלת קושי בחיים? אתה עובר קושי?
אתה עובר צרות בצרורות, רבותיי, יש לזה סיבה. הסיבה היא, אתה עברת על עבירות שהקדוש ברוך הוא העניש אותך בגללם. אם אתה לא תשתנה, אם אתה לא תחזור בתשובה, העונש הבא שלך הולך להיות כפול ומכופל. אמר לי פעם מישהו, אמר לי הרב, אני קיבלתי את העונש הכי גרוע. אבל כשלמדתי אורחות צדיקים, הוא חזר בתשובה, איבד מישהו קרוב. לא עלינו, לא עלינו, לא רוצה לשפוט. הוא אמר את זה בפה שלו, הוא איבד בן. זה החזיר אותו בתשובה. הוא אומר הרב, קיבלתי מהקדוש ברוך הוא 100 רמזים רק ב10 שנים האחרונות. איזה רמז הקדוש ברוך הוא לא נתן לי רבנו. איזה צרה לא נפלה עליי. אשתי מחלה ארורה. פשטתי רגל באיזה עסק. רבנו, אני 10 שנים עברתי יסורים, וכל פעם אמרתי שטויות, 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 בוא נעשה תיקון, בוא נלך לאיזה רב, נתקן את המזוזה, נחליף מזוזה, נבדוק מזוזה. הוא אומר, תראה, מהתמימות שלי, הוא אומר, הגעתי למצב שהחלפתי את הכניסה לבית, ישנתי כבר בחדר, החלפתי את החדר שלי עם החדר של הילדים. הוא אומר, מה לא עשיתי? אבל דבר אחד לא הבנתי, שיש לי בידיים דמים, אני עושה עוונות. אני עושה הבנות, את זה הבנתי שלמדתי אורחות צדיקים. אמרתי לצדיק שלי, מה האבון שעשת? אתה יכול לספר לי, אולי נספר את זה בשיעורים? אמר לי, ודאי, תגיד את זה למי שרוצה להתחזק, תגיד את זה. אני קצת נזהר, כי הוא שומע את השיעורים שלי, הוא אישר לי את זה, ואני לא רוצה שייפגע. בכל זאת, איבד בן, זה אחד מהדברים הקשים ביותר בעולם, זה כמו מת. החיים שלו כבר לא חיים. ילד בן 19, 18 וחצי. תאונת דרכים, תאונת קטנוע, הלך הילד. ואמרתי לו, אתה יכול לספר לי מה האבון שאתה יודע? בעצמו אמר לי מה האבון. אמרתי לו, מה האבון? אמר לי, הרב, אני בעוונותיי. בעוונותיי, הרב, ככה אני... אל תיכעס עליי, אבל אני שילמתי על זה, אמר לי, אני שילמתי על זה. תכנס שלום, אני לא הרואה חשבון והמנהל החשבונות של הקדוש ברוך הוא. אני לא שופט אנשים. אתה מספר לי, תן לי לחזק את הקהל. אמר לי, בעוונותיי הרבים, רבנו, הייתי מוכר סמים. הייתי סוחר סמים. עשיתי להרבה אנשים רע. הרבה אנשים אצלנו בשכונה, מתו בנת יתר בגללי. הרבה אנשים. ויום אחד הפסקתי עם זה, עשיתי קצת שטויות בצורה אחרת, פתחתי עסק, פשטתי רגל, עברתי הרבה דברים רבנו. אומר לי, אם בצרה הראשונה שבאה לי הביתה, שזה בהתחלה, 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 בצרה הראשונה שלי, הייתי מבין שהצרה שלי הזו זה רק רמז לבאות, הייתי קורא את אורחות צדיקים, הייתי עוצר את הכל. מי צריך, תראה מה שילמתי, מה שווה כל מה שהרווחתי בחיים. מה שווה כל מה שהסתירה לאנשים? הקדוש ברוך הוא בסוף החזיר לי. לכן אומר אורחות צדיקים, ואם לא יתבונן שהרעות באות עליו מפני חטאיו, אלא יאמר מקראו, בזה יש קצף גדול על האיש, ההוא, שאינו מאמין שמחמת עוונותיו באים לו היסורים. תדע ותשכיל, כי מוסר השם ברוך הוא שהוא מייסר את האדם. הקדוש ברוך הוא הביא לך יסורים ללמד אותך מוסר. הוא מנסר אותך כדי שתלמד מוסר. הוא רוצה שתחזור, הוא רוצה שתפסיק. הוא עושה להטיב לו שתי טובות. למה הוא עושה לך את היסורים האלה? למה? הוא עושה איתך לא טובה אחת, הוא עושה שתי טובות. מה הם הטובות, אומר אורחות צדיקים? מה הם הטובות? הוא אומר, הטובות הם לכפר חטאיו. אתה מלא בחטאים. יסורים מנקים לך את החטאים, אני רוצה לנקות ממך. כמו שנאמר, ראה, אני, אומר, תראה, עוני ועמלי. וסע לכל חטאותיי. אומר תהילים,
כדי להוכיחו, זה דבר ראשון. דבר שני, השנייה, כדי להוכיחו ולהשיבו מדרכיו הרעים. שכל אחד ואחד מאיתנו עובר יסורים, אני רוצה שתדעו אהובים שלי תל אביב. למה יש יסורים? למה עוברים יסורים? למה אנחנו עוברים יסורים? שתי סיבות. סיבה אחת, לחפר על העוונות שלנו. סיבה שנייה, כדי שמה? אומר אורחות צדיקים, כדי להוכיחו ולהשיבו מדרכיו הרעים, כמו שנאמר, אך תראי אותי, תקחי מוסר. ואם לא עשה תשובה מפני הצרות, אז אוי לו שסבל יסורים, ולא נתכפר עוונותיו, ועוד נכפלו עונשיו, שאינו מאמין שבעבור חטאיו נתייסר, ויש על הבוטח בשם ברוך הוא לידע, כי הצרות הן לטובתו, ולהיטיב באחריתו, שנאמר, אל תשמחי או יבטי לי, כי נפלתי, קמתי, כי ישב בחושך, השם אור לי. ואמרו במיכה זין ח' רבותינו זיכרונם לברכה, אלמלא שנפלתי, לא קמתי. ילד פעם, ראיתם אותו, לא נופל לפני שהוא מתחיל ללכת? כל ילד נופל וקם, נופל וקם, ואז מתחיל ללכת. קהל קדוש, תל אביב היקרים, רגע לפני שנסיים את האחד הזה, אני אסכם לכם את זה תכף. אני רוצה רק לומר לכם, לכן כל איש כשיש לו צרה בגופו או בממונו או בבניו, ייתן ליבו להתענות עם התשובה, כמו שהציבור חייבים להתענות בעת צרתם, כאשר תקנו חכמנו זיכרונם לברכה בתענית י' לכן באה הצרה, לכן בעת צרה יחפש במעשיו, יפשפש במעשיו, חיפש ולא מצא אבון, בידוע, כמו שאומרת הגמרא ברכות א', בידוע שיסורין של אהבה אין. קהל קדוש, לסיכום החלק הראשון של השיעור, חלק אחד מתוך שישה דברים שמקרבים ליבו של האדם לשוב. אני רוצה להגיד לכם משהו. זה חלק מאוד יקר באורחות צדיקים. החלק הראשון, לסיכום, מדבר על אחד משישה דרכים שאדם מתקרב וחוזר בתשובה להשם. הדרך הראשונה היא דרך מאוד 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 כואבת. היא דרך מאוד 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 קשה. היא דרך מאוד מאוד מייגעת ומייסרת. היא דרך לא פשוטה. היא דרך של מכות, של פצצות, של צרות, של יסורים, של קושיים, של מועקות, של שברים. אבל כל זה, אומר השם, נתתי לך בגלל שתי דברים. שתי דברים. הסיבה האחת זה לנקות ממך את העבירות שלך. כי עשית עבירות. השנייה, זה שתפסיק לעשות עבירות, כדי להעיר אותך לשוב אליי. אם לא שבת אחרי שהקדוש ברוך הוא מעניש אותך, העונש הבא שלך יהיה כפול מעונש הזה. זה התחיל בפנצ'ר, הלך מנוע, הילד חולה. זה רמז שתפסיק. לא תפסיק, יבוא יותר גרוע. יותר גרוע ממה שהיה. לא אני הפחדתי ואמרתי, זה אורחות צדיקים, זה הספר הקדוש, ספר המוסר הגדול ביותר בעולם בכל הזמנים. אומר הקודשה בריחום, כל מה שאני מייסריך, זה כי אני אוהב אותך ואני רוצה לנקות אותך, ואני רוצה להעיר אותך לפני שתבוא לך מכה גדולה יותר, כי אתה לא עוצר. אדם נוסע על 160, אומר לו הבחור לידו, קיר בטון, די, עצור, נותן 200. אתה תמות. אם היית עוצר, מקסימום היית נפגע בקטנה, או לא נפגע בכלל, האוטו אולי נפגע, אולי כן נפגע, היית חי. ואתה החלטת, אני לא עוצר, אני לא רואה בעיניים. קיר בטון, אתה תמות.
אתה תלך, האוטו ילך וגם תשרף בפנים. כי לא עצרת. הקדוש ברוך הוא שמביא צרה עליך, הוא פשוט צועק עליך, עצור. הוא לא יכול לדבר איתך. אז מה הוא עושה? הוא מביא לך צרה קטנה. הוא אומר לך, הצרה הזאת זה לא, זה לא כי אתה איזה, זה כי אתה חייב לי. בגלל שאתה חייב לי, אני פודה ממך בצרה. אבל אתה חייב לי, ואתה חייב לי עוד קדימה. אז אם תפסיק, את הקדימה אני מוחק. זאת תהיה הצרה האחרונה. זה חלק אחד באורחות צדיקים בשער התשובה, אחד מתוך שישה דברים. אם עד לכאן יש שאלות לגבי החלק הזה, בבקשה. יש שאלות לקהל הקדוש בתל אביב? בבקשה. אני אברך. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. קהל קדוש, יש שאלות לקהל הקדוש? בבקשה, בבקשה. נכון, אמרתי. אמת. אמת. עצם הנזק, הקדוש ברוך הוא, אמרת דבר יפה, הערת הערה יפה, נגיד לך הערה על ההערה שלך. הקדוש ברוך הוא יכל למנוע אותך ביציאה מהבית, בלעמוד ברמזור, שהרמזור לא יתחלף, יכל למנוע אותך באלף דברים, בלי לקנוס אותך. בסדר? עצם זה שהוא כנס אותך, נכון שהוא מנע ממך, אבל הכנס זה על איזה אבון שעשית. בסדר, אהוב שלי? הוא יכל לעכב אותך בלי לקנוס אותך. להטיב איתך שלא תעבור תאונה בדרך. עצם זה שהוא גם עיכב אותך וגם כנס אותך, כי אתה חייב לו. בסדר, אהוב שלי? הלאה, יש עוד שאלה או הערה כזו? כולם הבינו את החלק הראשון, חלק האחד מתוך שישה? מה הצדיק שלי? כן, אהוב שלי. אתה אומר, אני עושה השתדלות, אני עושה תשובה, אני רוצה לחזור, אני באמת רוצה לחזור, אני רוצה להפסיק, אתה אומר. אתם רואים למה תחשבו מולי? לא, אני אגיד לך מה. אני מבין את מה שאתה אומר. מה שאתה עכשיו רוצה להגיד, אתה אומר לי, הרב, אני באמת רוצה להפסיק. אני עושה תשובה, אני מתכוון לזה, ופתאום היצע הרע גורם לי לחזור. נכון? זו השאלה? עכשיו תקשיב, אהוב שלי. היצר רק קופץ על האדם שרוצה לחזור בתשובה ישר כפרה, הוא לא רוצה לתת לך. אדם מקבל עצמו לקרוא ברכת המזון בכוונה, איך שהוא מתחיל ברכת המזון, כולם, שומע אחי, רגע, שנייה, זה... כולם רוצים להפריע לו. אני אגיד לך מה. עצם זה שמתגבר עליו יצרו לשוב ולחתום, זה רק אומר כמה הקדוש ברוך הוא משתוקק לתשובה שלך, ויצר רע נלחם כדי שתשוב לעשות עבירה. אבל צדיק, שבע יפול צדיק וקם. אם באמת בתשובה התכוונת לעצור, תדע לך, יום אחד אתה עצור. וזה שנפלת עוד פעם, למרות שהבטחת, אל תתייאש חיים שלי. שמעת אותי? אל תתייאש. למה? כי יש אחד מהדברים שמונים את האדם לחזור בתשובה. בסדר? אחד הדברים זה כל האומר אכתה ואשוב, אכתה ואשוב. הוא הולך למקווה ואומר לה, שמי, אני 10 דקות יוצא מהמקווה, תחכי כפרה עלייך, חכי. לא, הוא לא כותב כך, הוא לא כותב ככה, לא, לא. לא, לא חיים שלי, לא. אני אגיד מה הוא כותב, ואתה תגידי אם כן או לא. תגידי ואני אגיד לך, כן. הוא כותב ככה, הוא כותב אדם שחי כל ימיו בגשמיות, כל צעד שעושה לנתק עצמו מן גשמיותו, יקר ערך בעיני הקדוש ברוך הוא, ורצת אלפי אלפים פרסות בעולמות. 100%, זה לא נוגע את מה שאמרתי. רבי נחמן כותב בליקוטי מוהר"ן, אפילו נמצא בשיא הטומאה שבתוך הטומאה שבהסתרה, נמצא במקום הכי נמוך, אבל משתדל לעלות, לעשות פסיעה לכיוון הקדוש ברוך הוא. לקדוש ברוך הוא יש על זה 1001 תודות, ומעריך הקדוש ברוך הוא וישלם לו על זה. אבל מה זה קשור לזה? שאם בן אדם אומר אכתב ואשוב, זה לא דומה למה שאתה ואני דיברנו. זה נכון, כי הגמרא אומרת אכתב ואשוב, אכתב ואשוב, אין נשאים בידו. כן, אורחות צדיקים כותב שזה אחד מתוך כמה וכמה דברים שמונעים את האדם מלשוב בתשובה. זאת אומרת, מה מונע את האדם לשוב בתשובה? עצם זה שהוא משקר את עצמו. זאת אומרת, הוא הלך למקווה, הוא אמר לעצמו, אני עושה מקווה, ואני לא הולך לעבור עבירה עם פלונית. יצא מהמקווה ועבר עבירה, אומר רבי נחמן, אומר אורחות צדיקים, המקווה נחשב לך שעשת תשובה בו, כי באמת התכוונת לא ליפול. אכתב ואשוב, מה הכוונה? אכתב ואשוב, הוא יודע
שהוא יוצא מהמקווה לעבירה והוא עושה מקווה. הבנת? זאת אומרת, אני אומר להשם, אבא, סליחה, זה לא יקרה יותר. שומעת, חכי 5 דקות, אני שנייה משקר את הקדוש ברוך הוא ואני בא. או, אז זה לא יכתב ואשוב, חיים שלי. אז זה לא יכתב ואשוב. אל תבלבל, אל תבלבל. יכתב ואשוב. לא, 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 אתה לא מפריע לי, חיים שלי. אני דווקא אוהב להתפלפל בזה. זה בסדר, חיים שלי. זה תורה ואנחנו רוצים ללמוד. כל האומר יכתב ואשוב, הכוונה, אני אומר לך שאני יותר לא מרביץ לך אחרי דקה, נתן לך בוקס. זאת אומרת שלא הייתה לי כוונה להפסיק להרביץ לך. זה לא יכול לעשות תשובה. אבל אם אני אומר לך, אני אפסיק להרביץ לך, ואחרי דקה בא לי קריס והרבס לך, לא על זה מדובר. נתתי קצת דוגמה קיצונית. יש לי זמר שמופיע באירועים מעורבים, בסדר? הוא אומר לי, הרב, אני יום בבוקר התפללתי לשם, תוציא אותי מהצועה הזאת, מהייחס הזה. איפה אתה עוד שעה? הופעה. האם זה נקרא הכתב והשוב? לא. הוא באמת התכוון איזה שהוא רוצה לצאת. רק בערב שמו לו 25,000 מזומן. הוא לא יכול להגיד לו, אתה מבין? אז הוא נפל ביצר הרע והלך. אבל הוא באמת התכוון בבוקר לא להופיע. הוא אמר, אבא, אני תמנע ממני, תן לי את 25 מקום אחר. לא רוצה את זה שם, אני רוצה להפסיק. ונפל, נחשב שעשה תשובה בבוקר. עשה, ורב בערב. אבל אחד שאומר, בא לקדוש ברוך הוא, אביתי, חטאתי, פשעתי, בגעתי, ויש לו אס-אמס ממישהי שהיא לא אשתו, אומר לך, חכה 5 דקות, אני יוצא, בגדנו, ואת איזה בגבג, ואת איזה מתת, מי אתה מחרטט? גזלנו, גנבנו, קיבלת אינפורמציה לזה בית בתל אביב, אז מה תגיד לי? מה אתה משוגע? אתה מה? הקוד של הקופה שלו 277833. תזכור את זה כפר, אני מהר, אני מוכר, כשלא זה יעלו עליי. גזלנו, הוא מוכר, זקרן. חרטה. זה כל האומר הכתב ואשוב, אין מסיים בידו לעשות תשובה. למה? אתה משקר אותי. אל תשקר אותי. אם אתה טיפול 1,000 פעמים ותקום, עוד 200 פעם טיפול ותקום, אני אחזיר אותך בתשובה, אומר השם. אבל אל תגיד לי, אבא, אני מפסיק, ואתה בלב שלך יודע שאתה לא מפסיק. זה כל האומר הכתב ואשוב. בסדר צדיק שלי? זה שהוא נמצא למטה והוא עושה צעד קדימה לקדוש ברוך הוא, ודאי שיש לו שכר. ודאי, זה על זה אין עוררים. בסדר, צדיק שלי לגבי מה ששאלת? באהבה נשמה שלי. כן. אני גדלתי חילוני. כן. נכנסתי חילוני. גם אני. הגעתי, התחתנתי, הבאתי 5 ילדים. גם אני. הכל טוב. לפני 3 שנים... הוא העולם החליט לקחת לי ילד בגיל 12.5. עכשיו הוא לקח את זה בגלל העוונות שלי? אתה נכנס לשאלה של חשב... רגע. לפי מה שהסברת כרגע. רגע. שאלת שאלה עכשיו אישית של חשבונות שמיים שאני לא יודע אותם. גם אני לא. רגע. לכן בגלל שאני לא יודע חשבונות שמיים ואני לא רואה חשבון של הקדוש ברוך הוא גם לא נראה חשבונות, אין לי תשובה לתת לך. רק אני אומר, ומה אני אומר? אני אומר את מה שאומרת התורה. אבות אכלו בוסר, שיני בנים תקהנה. מעשה אבות, סימן לבנים. רגע, צדיק. אל תכניס אותי לרגש אישי כזה, כי אני רגיש לא פחות ממך. ועכשיו שאתה אומר לי את זה, אני... כואב לי לא פחות. תאמין לי, כואב לי. אני הייתי פה בדשא בחוץ. עכשיו אני גם נזכר שאתה... האבא. עכשיו אני אגיד לך משהו אחר. בוא נדבר שנייה אחת, נוציא את הקטע האישי הזה של מה שאמרת רגע, נוציא החוצה. אני רוצה רק איתך לנהל את השיחה הזאת, בסדר? אימא עכשיו, אימא, שנייה צדיק. אימא עכשיו, לא משנה איזה אימא, הולכת עם החבר הכי טוב של בעלה. בגדה בבעלה, לא משנה מה, הולכת עם החבר הכי טוב של בעלה. הילדים מתביישים מזה או לא? מה זה, 20 שנה היה חבר של אבא. אכל, ישן, שתה אצלנו, איך את הולכת איתו? איך? זה בושה לילדים? ברור. זאת אומרת, על המעשה של אמא הילדים מתביישים? כן. כן. על זה בושה אחת. בושה שנייה, אמא גנבה מאנשים כסף, פרצה. הילדים לא גנבו. הילדים לא פרצו. האמא עשתה את זה. הילדים בחוץ מסמנים עליהם? לא.
זה הבן של פלונית? זה הבן של... מצביעים. אבא שדד בית. נתפס. אומרים זה הבנים של פלוני? הוא הפסיד כסף בקזינו. בא גובה לקח את כל הכסף, גם לקח את הבית. הילדים נשארים בגלל זה בלי בית? זאת אומרת, מפה אנחנו מבינים של כל העבירות שעשה האבא ועושה האמא, כל העבירות, בגידות, אימורים, סמים, ברים, דיסקוטקים, פלרטטת, בוגדת, חותכת, גולשת מהצד. כן, אבא פורץ, אבא גנב, אבא מאמר. כל עבירה ועבירה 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 שאדם עושה. בסוף בגשמיות, ממה שאני ואתה מבין, זה משפיע על הילדים, הילדים משלמים על זה, מסמנים עליהם, מוצאים אותם מהבית. מי שיש לו ילדים כן. ודאי שכן, נכון? כן. ודאי שכן. זאת אומרת, פה אתה מבין שוודאי שילד משלם על הטעות של ההורה שלו. פה אומר אורחות צדיקים, לקחת את זה עכשיו לקטע של אישי בפנים. לא, אומר אורחות צדיקים, כל עבירה ועבירה שאדם עושה בעולם, בסופו של דבר צריך לגבות ממנו מחיר. על מה הוא משלם? מה הוא עשה שהוא משלם? אם זה קשור לזה, אני לא יודע. אני יודע שאני אמור להימנע. יש עכשיו קפיצה מגובה עם... איך זה נקרא, זה שהצנחנים, איך זה נקרא? המצנח. את כל הערכה עליך. אומר לך, אתה היה מדריך למעלה, אומר לך, תראה, 50% ייפתח, 50% לא ייפתח. האם אתה צונח? לא. למה לא? 50, לא רוצה לראות. מי כן היה צונח? מי שרוצה להתאבד. שמעת מה הוא אמר? אתה בעצם מנית את מה שהוא ענה. אומר הקדוש ברוך הוא, כל עבירה ועבירה שאתה עושה, אתה אמור שלם עליה. סימן שכל מי שעושה עבירה זה אחד שהולך להתאבד. כי משלמים על עבירות. זה כמו צניחה. כן, אבל אני מוכן, אני להתאבד. תפגע בי, תפגע אותי, או, רגע, רגע. אתה צודק, אתה צודק במה שאתה... יש לי את הקונפליקט, אין לי קונפליקט עליה, רגע. עשיתי עבירות או לא עשיתי עבירות. או, בסדר, אנחנו עכשיו לא רוצים להיכנס לרמה אישית, אני לא מכיר אותך בן אישי. ואני לא מאחל לעצמי לראות אף פעם בחיים אבא קובר ילד. זה לא חיים לבן אדם, ואני לא רוצה להרגיש את זה. ואני לא רוצה שאף אחד ירגיש את זה. גם לא אתה, הלוואי שזה לא היה קורה, ושתראה את הבן שלך קם מתחת המתים מחר בבוקר אמן. אהוב שלי, תקשיב. פעם, נשאלתי בארצות הברית את השאלה הזאת. הבאתי לו תשובה. והבאתי לו תשובה שבעצם לא עניתי לו אני. נתתי לו שהוא יענה עליה. אמרתי לו, תראה, לצערי אני אומר, בצער גדול, אוריאל, תקשיב, אהוב שלי. אנשים בחיים, בלי קשר אליך, חס ושלום, אנשים בחיים מוכנים לשלם בגוף שלהם ולא בגוף הילדים שלהם. תפיל את המכה עליי, לא על הבן שלי. אומר אורחות צדיקים, וזה משהו שצריך לחשוב על זה, גם כל אחד ואחד שלו, גם אפילו אין לו פה ילדים צריך לחשוב על זה. שהרי בסופו של דבר אתה רואה הרבה אנשים שמקבלים מכה בגוף שלהם והם לא עוצרים. הם לא עוצרים. למה? כי שזה עליי זה קל לי, שזה על הבן שלי זה כבר לא קל לי. אתה מבין ש... לכן אומרת הגמרא, מי שקובר בנים חשוב כמת. חייו אינם חיים. אין לו חשק לחיות, אין לו רצון לחיות. הוא כבר מחכה להם מיטה חלס, אני כבר לא... זה לא חיים מה שאני חי. לכן, בכלל לדעת, בעיקרון, העונש הכי גדול בעולם, זה עונש. זה עונש קשה. זה לא שאדם מקבל מכה, זה שהילד שלו מקבל מכה. זה בא לו למות, אי אפשר לחיות עם זה. אי אפשר לחיות עם זה. זה עונש קשה מאוד. זה... הגמרא אומרת שזה עונש כזה שחשוב כמת. לכן בדברים כאלה, מי שיענה לך תשובה על זה, זה רשע מרושע. אני לא יודע חשבונות שמיים. אבל בכלליות, אני יודע שאם קיבלתי יסורים, זה על העוונות שלי. אם מסמנים על הבן שלי, כי זה אני טעיתי. כי ילדים משלמים על טעויות של ההורים. באמת, בגשמי אנחנו רואים את זה, כמו שעכשיו אני איתה בעצמך. אבל להגיד שמה שקרה לבן שלך זה בגללך, אוי ואבוי למי שיגיד דבר כזה. אוי ואבוי. אוי ואבוי. אוי ואבוי. אוי ואבוי.
רצית להגיד משהו, אתה צדיק, ואז אתה... לא, אני בעלית. צדיק, מה? רציתי לשאול, אני בא בתור הבן. אוקיי. אבא שלי ואמא שלי זיכרונם לברכה כבר לא בחיים האלה. אני עובר חיים והחיים קשים. מה זה יש מה? למה זה אמור לבוא עליי? איך אני אמור לבוא... כשאני פונה לבורא עולם, איך אני... יש לי שיעור תורה מאור יהודה. האם ילדים משלמים על חטא ההורים? כי יש מחלוקת. אני מרגיש שאני משלם על חטאים שלא שלי. נכון, אתה צודק ב-100%. אתה צודק. אם תראה את השיעור הזה, התרבוקיס של אייל גולן, ניר שלום, אמר לי שזה השיעור הכי טוב שהוא שמע אי פעם. תשמע את השיעור הזה, תפנה לבן שלי, קח את הטלפון של הבן שלי, אני אדאג שהבן שלי ישלח לך את השיעור הזה, תראה אותו חיים שלי. אם יש לך שאלה אחרי השיעור הזה, באהבה אני שלך. בסדר חיים שלי? אתה לא לבד. בסדר, רוב שלי? חיים שלי, אני איתך. בסדר? ושתדע לך, כדי לא לעבור את החיים הקשים, כדי לא לעבור את הקושי הזה, תראה את השיעור, תגיד לי מה הבנת ומה לא הבנת, אני פה להסביר לך, בסדר? באהבה. כן, עוד שאלה. יסורים ממתקים את האבון של האדם. ככל שאדם פה עובר יותר יסורים, יש יותר סיכוי בעולם של העתיד לבוא, והוא כבר נמחק מיסורים. לכן אומרת הגמרא, מי שקבר בן, ודאי שהולך לגן עדן. כן? יש איזה... מפרשים שאומרים שמי שקבר בן, יש לו חיי גן עדן, מובטח לו גן עדן. למה? את המת שלו, את הגיהנום שלו כבר עובר כאן. אין סיכוי לעוד גיהנום. יש עוד שאלות? תיקון של לבורך תאום. אף תאום זה דבר, זה... זה להגיד לך משהו, לדעתי אני רואה את זה יותר קשה מכל דבר. אני אגיד לך למה. כי בתאומים יש קשר שאין קשר בין אחים רגילים. יש קשר, אתה יודע איפה רואים את זה? יעקב ועשיו. תראה כמה עשיו היה רשע, יעקב לא ויתר עליו. יעקב עדיין מדבר איתו במתיקות, וקורא לו בשמות, וכביכול, כביכול מתחנף עליו, רוצה אותו, זה אח שלי. זה היה איתי באותה בטן, באותו בטן היה איתי. לכן הקשר של אחים תאומים זה לא כמו קשר של אחים רגילים. תאומים זה קשר אחר. אז אני מבין מה שאתה אומר. אתה מחזק את מה שאומרת התורה. איבדת אח תאום? די, מה? חבר'ה, אני לא יודע מה קורה איתכם עם האופנועים האלה. אני מתחנן אליכם, מי שיכול, תעמדו שעות בפקקים. סעו באוטובוס, סעו ברכבת. סעו בכל... אה? די, אני כל שבוע נמצא כמה פעמים בסוכות אבלים, בהזכרות של ילדים צעירים שהלכו בתאונת אופנוע. חלס, תקשיבו לי. תקשיבו לי, אני מתחנן אליכם. תפסיקו עם הקוטנועים האלה. כל אחד פה בטוח שאצלי זה לא יקרה, לי זה לא יקרה, אצלי זה לא יקרה. רבותיי, היום בכל משפחה יש את האסון הזה עם האופנועים והקוטנועים. תרדו מהכלי הזה. הבן שלי על אופניים חשמליים, אני לא מרשה לו שיעלה. תרדו מהכלי הזה. תרדו מהכלי הזה. זה כלי שקורא לסכנת חיים. אני נוסע בכביש עם רכב, עובר לידי קטנוע, אני אומר, אני לא יודע איך הוא חי. עם נסיעה כזאת, אני לא יודע איך הוא חי. זה טירוף של החיים. תרדו מהכלי הזה. מי שפה נוסע על כלי כזה, אני מתחנן אליכם, תרדו מהכלי הזה. בבקשה, מי שפה אבא לילדים שיש לו מילה אצל הילדים, אחד, אל תקנה לו, שתיים, תוריד את הבן שלך מהכלי הזה לפני שתוריד אותו לקבר. תורידו את הילדים מהכלים האלה, תורידו את עצמכם מהכלי הזה, אני מתחנן אליכם. אין שבוע שאני לא נמצא בסוכת אבלים, לפחות פעמיים, שלוש של בחורים צעירים בני 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, מגיל 16 עד גיל 25, 6, 7, שילדים מתפרקים מתאונת קטנוע ואופנוע, תרדו מהכלי הזה. תרדו מזה.
זה סכנת חיים. זה כמו לקפוץ ממטוס בלי מצנח, או עם מצנח שאומר לך המדריך, 50-50, אני אומר לכם. תרדו מהכלי הזה. יש עוד שאלות? על החלק האחד הזה שלמדנו כאן, יש שאלות? מי שעוקב אחרינו יראה את החלקים השניים בשיעורים הבאים בעזרת השם. אנחנו נמשיך את השני על ימי הזקנה והעירה והחלישות כוחו. יש פה זה מדהים, מדהים, מדהים. מי שיעקב אחרי השיעורים האלה יראה, החלק השני זה על הזקנה ועל החלישות. החלק השלישי זה שישמע דברי מוסר מחכמים שמוכיחים אותו, ובזה יעורר את ליבו. החלק הרביעי, כשיקרא האדם מצוות האל ויקרא בנפיים בכתובים, ילמד תלמוד וכדומה, זה החלק החמישי, נביא את זה בהרחבה. החלק החמישי, כאשר יגיעו עשרת ימי תשובה, זה בקרוב על מה שאנחנו מדברים, ויום הדין וכדומה. והחלק השישי, לעולם יראה אדם עצמו, כאילו נוטה למות, ממש, תחשוב שאתה עוד דקה הולך להיפטר, זה חלק השישי. זה שישה דברים שמקרבים את האדם להשם. אנחנו היום רק בחלק הראשון, בזמן אלול, אנחנו לומדים את זה. היום היה שיעור מספר אחד, שזה האחד, כאשר תמצאנה את האיש צרות, ישיב אל ליבו. בסדר? יש שאלות לגבי השיעור הזה? חבר'ה, נתתי לכם פה 40 דקות שיעור פלוס שאלות. אני רוצה לדעת בזמן השאלות, אם יש עוד שאלות, תשאלו אותי, בסדר? אני לא ממהר, תשאלו אותי. שאלה. יש לכם עוד 6 דקות סליחות, כן. תגיד, אמרת על אופנועים, כל האופניים, רק הוא לא כתוב בו מרוץ? לא. לא? לא. לא? לא? חס ושלום, זה כפירה להגיד דבר כזה. אני אגיד לך למה. כתוב בתהילים, השם שומריך, השם צילך, על יד ימיניך. מה זה השם שומריך, השם צילך? השם אומר, אתה רואה את הצל? מי הולך אחרי מי? היד אחרי הצל או הצל אחרי היד? הקדוש ברוך הוא הצל, בסדר? השם צילך. אי אפשר לפרש את זה אחרת. השם צילך על יד ימיניך. אם היד שלך את ימין, איפה הצל הולך? זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא הולך אחריי. מה שאני עושה, השם יעשה איתי. אני אטיב, יהיה לי טוב. אני אהיה רע, יהיה לי רע. אני אחסיר, יחסירו ממני. אני ארחם, ירחמו עליי. אני אתנהג בצורה יפה, יתנהגו בצורה יפה. אני אעלה על כלי כזה מסוכן, ואני אסע כמו שבא לי, מי ישמור עליי? אני עושה אני קופץ ממטוס, בלי מצנח. ואתה רוצה להגיד לי שיפתח לי מצנח? אתה עולה על כלי כזה, ואתה חושב שיש לך יותר מ-50% לחזור הביתה, אתה טועה. זה כלי סכנת חיים. שאלות אורן צדיק שלי, הבנו? אוריאל, אוריאל חיים שלי, הבנו? יש לנו עוד 5 דקות עד שמתחילים פה סליחות. יש שאלות עוד? מה צדיק שלי, יש שאלות? 3 דברים. קודם כל, תודה רבה שבאתם, ישבתם, שמעתם, הקשבתם, התחזקנו קצת? כן? שלא נחכה לצרות שיפלו עלינו. נפסיק את היסור, נפסיק את העוונות שלנו, נפסיק את העבירות שלנו, נעצור את החטאים שלנו, ובזכות זה הקדוש ברוך הוא יפסיק את הצרות עלינו. ואם באה כבר צרה עלינו שתהיה אחרונה, בזכות שנבין אותה, נבין אותה שטעינו, בגללה היא באה, בגלל זה היא באה. כן, השיעור כולו מוקדש להצלחת מזמין הערב, אופק, ארוש, ולכל מי שתמך ועזר לו להזמין את השיעור. לרפואה, הצלחה, בריאות, סייעתא דשמיא. אמן, אמן, אמן. השיעור לעילוי נשמת גם? טל ערוסי בן נטלי. טל ערוסי בן נטלי, הקדוש ברוך הוא, יהיה נשמת ההורים שלך לגן עדן עליון, אמן ואמן. לרפואת מזל בצדה. אמן, אמן. קהל קדוש, קהל קדוש, 3 דברים. 1, תודה רבה שבאתם. 2, תודה
למי שיזמין אותי. 3, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, המספר להזמנת שיעור תורה בכל נושא שאתבקש, או אני אבחר כמו היום בחרתי, המספר להזמנת שיעורים 052-977-1033. אני אחזור למספר להזמנת שיעורים 052-977-1033. קהל קדוש, דבר אחרון. יש לי פה ספר, האמא והבן, עם הסיפור עם האמא בלי עין. אנחנו מחלקים כל שנה, כל הזמן, לנזקקים אוכל, סלי מזון, תווי קנייה. יש עכשיו כמה משפחות, יש עכשיו גברת מסדרות, בעלה נכנס לכלא. זוג ילדים, אין להם מה לאכול. מי שרוצה אישית אפילו לעזור להם, אני אתן לכם את הפרטים. מי שרוצה לעזור לארגון, לעזור לאנשים נזקקים, לאנשים שאין להם מה לאכול בשבת וחגים, אין להם לא מחיה ולא מזון, רעבים ללחם ברמה כזו, מי שרוצה לעזור למשפחות האלה במינימום 50 שקלים, אני אתן לו ספר ששווה יותר מתנה, בסדר? מי שרוצה את הפרטים האישיים של המשפחות, אני יכול להעביר לכם לפחות 2-3 משפחות, לפחות מי שרוצה ישירות להעביר להם באהבה גדולה. אז מי שרוצה פה לתרום למשפחות, לנזקקים, יש לו פה גם יקבל ספר מני, ספר האמא והבן מתנה. בסדר? קהל קדוש תל אביב, אני בעזרת השם יתברך במוצאי שבת ב-11 בשכונת התקווה, התקווה 72, מקווה לראות את כולכם. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.